לקרוא את הספר, תראה, בעיקרון, תתרכז, בעיקרון, יש טעם לקרוא את הכל. יש טעם גם לקרוא עיתון בבוקר, למה? למה יש טעם לקרוא את זה בבוקר? כי הוא מחדש לך דברים, ויש בתוכם שכל מוסתר. בעיקרון יש טעם, יש טעם לקרוא הכל, כי כל דבר בעולם מחדש לך משהו, ואם תבין, ואם תבין את התהליכים שבעיתון, אתה תבין גם מה כתוב בספר. אבל מצד שני, הספר, הקו החשיבה שלו יאפשר לך להבין את מה שכתוב בעיתון. בגלל זה אני אומר, נגיד, זה כמו יש טעם לראות סרטים מצוירים. בגלל זה אני אומר, להעדיף לשם השורש, בפרקטיקה, בפרקטיקה, שב תקרא את זה, כשתתעייף, תקרא משהו נמוך יותר ותחזור. זה כמו מראש תתאמן על הטופ, וכשלא לך כוח, רד לנמוך, ואופ, למעלה.